ברוכים הבאים. האירוע שאנחנו נעשה היום הוא חלק מקורס, בעצם המפגש האחרון, בקורס על שכנוע ורטוריקה ביוון ורומא. מה שעשינו במשך הסמסטר, קודם כל ראינו שרטוריקה ושכנוע היו חלק מחיי היומיום ביוון ורומא. הם התחילו באתונה כחלק מצורך של אנשים ביומיום כדי להגן על עצמם בבתי המשפט, שהיו בתי משפט שבהם אנשים ייצגו את עצמם בלי נציג בפני חבריהם האזרחים. הם נועדו לשכנוע גם כן באספות העם, שבהם כל אזרח ואזרח היה לו קול והוא יכול היה להשפיע באתונה הדמוקרטית, ולכן הייתה חשיבות לשכנוע. דנו במהלך הקורס גם כן בשכנוע ובמוסר, באיזו מידה שכנוע בכל אמצעי ולכל מטרה הוא מוסרי. האם שכנוע תמיד הולך עם מוסר או לא? וחלק מהמטרה שלנו בקורס היה גם להכיר נאומים, נאומי מפתח שהם חשובים בתולדות הרטוריקה בכלל, ובמיוחד ברטוריקה של יוון ושל רומא. קראנו את נאום ההגנה של סוקרטס, ראינו את הנאומים של פריקלס באתונה, הכרנו את דמוסטנס, אחד מהנאומים הדגולים בהיסטוריה של הנאום, קראנו נאומים של קיקרו, קראנו את הנאום של אלעזר בן יאיר על המצדה לפני ההתאבדות ההמונית, ועסקנו בנושאים של שכנוע וגם בטכניקות של שכנוע, גם במבנים של נאום, גם באמצעים רטוריים וגם בתכנים של הנאום. אני פרופסור דניאלה דואק והנחיתי את הקורס הזה במסגרת המחלקה ללימודים קלאסיים. המחלקה ללימודים קלאסיים עוסקת בשפה וספרות של יוון ושל רומא ובמרכיבים תרבותיים שהם חלק מהתרבות המערבית עד ימינו אנו. במחלקה אפשר ללמוד קורסים שונים שעוסקים בנושאים שקשורים גם לחיינו כאן והיום. מי מאיתנו לא מצד אחד מנסה לשכנע ומצד שני גם כן נסחף לפעמים באמצעים רטוריים או בנאומים פוליטיים או אפילו בפרסומות שמשתמשים באותן טכניקות עתיקות שהן בני 2500 שנה היום. כדי לסיים את הקורס הזה במשהו שהוא קצת יותר מעשי, עשינו קצת תרגילים גם כן בקורס עצמו, חברנו למועדון הדיבייט של אוניברסיטת בר אילן, יצרתי קשר עם דריה שהיא ראש מועדון הדיבייט באוניברסיטת בר אילן, שהוא מועדון שמתמחה בהצגת טיעונים באופן משכנע. דריה תסביר קצת גם על המועדון. והיום אנחנו נשמע דיבייט ראווה ונראה את הפעילות של שכנוע בפועל דרך הנושא שקשור לתרבות היוונית והרומית, או לתרבות העת העתיקה הקלאסית, בשאלה, שאלת הרת הגורל, איכן עדיף להיוולד, באתונה או בספרטה? אז שלום לכולם, לי קוראים דריה, אני יורת מועדון הדיבייט. איתי נמצאים מנחם, יעל ויובל, גם חברי מועדון. סליחה? כן. יש כאן המון אוזניים סכנות, אז אם אפשר קצת יותר לאט. בשמחה. אז כמו שאמרתי, איתי נמצאים מנחם, יעל ויובל, כולנו חברי המועדון, כל אחד מספר שנים שונות. אני אדבר קצת על מה זה דיבייט, מה אנחנו נעשה פה היום, מה אתם תוכלו לצפות לראות, ואחר כך אנחנו פשוט נתחיל. אז דיבייט זה משחק של ויכוח תחרותי. הדיבייט שמשחקים בו באוניברסיטאות בארץ וברוב העולם, זה דיבייט שמשתדל לדמות את הפרלמנט הבריטי. זה אומר שיהיו צדדים שיתנו בעד ויהיו צדדים שיתנו נגד, וכל הדיון יתנהל בצורה של פינג פונג, כן? יהיה דובר מהצד התומך ודובר מהצד המתנגד, ואחר כך אחר מהצד התומך ואחר מהצד המתנגד.
אנחנו כל הזמן נענה אחד לשני. אתם תראו ותשתדלו לשים לב גם בזמן הדיבייט למענים ישירים לטיעונים שעולים מהצד השני, לתגובות שנאמרות על ידי כל צד לצד השני, כי אנחנו לא רק טוענים את הרעיונות שלנו בוואקום, אנחנו מתייחסים למה שקורה בצד השני כדי ליצור טיעונים שהם הכי משכנעים, כן? לא רק להסביר למה אנחנו צודקים, אלא גם למה הקבוצה השנייה טועה. כבר הבנתם באיזה קבוצה אני, כן? אז הדיבייט בנוי סביב מושן, סביב נושא מסוים. זה בעצם זו ההגדרה בדיבייט לנושא שעליו מדברים, המושן, הנושא שלנו להיום הוא מאחורי מסך הבערות, בית זה מעדיף להיוולד באתונה מאשר בספרטה. בית זה בתוך בדיבייט זה בעצם הצד שהממשלה טוענת עליו. כן, תדמיינו רגע פרלמנט שצריך לנהל דיון וצריך להחליט שהבית, הפרלמנט, מאמין בתפיסה מסוימת או רוצה להעביר חוק מסוים. אז זה בעצם מה שקורה כאן. צד ממשלה, שזה יהיה אנחנו, הצד שתומך בהצעה, יסביר למה זו הצעה טובה, נכונה, למה אנחנו אכן מעדיפים להיוולד באתונה מאשר בספרטה, והצד השני, האופוזיציה, יסביר את ההפך, למה עדיף להיוולד בספרטה מאשר באתונה. מאחורי מסך הבערות, מסך הבערות זה מושג של רולס והוא רחב וגדול ולא מסביר את כולו עכשיו, אבל לצורך הדיבייט זה אומר שאין לנו יכולת לדעת בתור מי ניוולד. כלומר, אין לנו יכולת לדעת אם ניוולד גברים או נשים, או חזקים או חלשים, או כל דבר אחר. כלומר, זה לחלוטין בלי שום ידיעה לגבי מי אנחנו נהיה בתוך הדיבייט הזה, ובמסגרת הזאת אנחנו ננסה לשכנע, אתכם שעדיף להיוולד באתונה, והם ינסו לשכנע אתכם שעדיף להיוולד בספרטה. אתם תראו אותנו קמים לשאלות. אנחנו נבקש שהקהל לא יעשה את זה במשך הדיבייט, נשמח כמובן לשמוע שאלות ונדון איתם בשמחה אחר כך על כל מה שעלה, אבל במהלך הדיבייט תשאירו את זה, לנו, לצדדים. הנאומים יהיו בני 5 דקות, אתם תשמעו צלצולים במהלך הנאום, בואו רק נוודא ששומעים אותם. שומעים? נפלא. הצלצולים האלה מסמנים מתי מותר ואסור לשאול שאלות. מתוך 5 דקות נאום במהלך 3 דקות בלבד מותר לקבוצה הנגדית לקום ולשאול את הדובר שאלה כלשהי. בסוף הנאום, בסוף 5 הדקות, יהיו 2 צלצולים שיסמנו את סוף 5 הדקות של נאום של כל אחד מאיתנו. אז ככה גם אתם תוכלו לעקוב ולראות ולדעת מה קורה. אז לצערי, יובל איבד את הכל אתמול בלילה. ברגע האחרון. כן, אבל רק בלילה כי זה נהיה באמת. ברגע האחרון לא היה יכול להשתתף, וברגע האחרון לא מצאנו מישהו שיחליף אותו. אז יעל תנאם גם את הנאום שיובל היה אמור לנאום, כי הם כבר התכוננו והכל היה מוכן, אבל מה לעשות, קורים דברים כאלה. אז יעל תטען בעצם בשני נאומים. ויובל יעזור לה מהצד שלהם לחשוב על איך להגיב לנו ודברים כאלה, אבל לא תזכו לשמוע את יובל היום. אני חושבת שזה הכל. האם יש שאלות על מה שהולך לקרות עכשיו, על דברים בכלל, איך זה עובד? אוקיי? אז בואו נתחיל. מנחם. אם הייתי שואל אתכם, או סתם בן אדם ברחוב, לתת לי דמות מיוון העתיקה, הסיכויים שהוא היה חושב על מישהו מספרטה הם כמעט אפסיים, אלא אם כן יש לו אישיות לוחמנית מיוחדת. לעומת זאת, הסיכויים שאותו בן אדם היה חושב על מישהו מהתונה, מהצד שלנו, הם סיכויים די גבוהים, והסיבה היא פשוטה. אם תחום הרפואה הוא מה שמעניין אותו, הרי היפוקרטס היה משלנו. אם זה תחום הפילוסופיה, כמובן שאין מה לדבר, אריסטו, אפלטון, סוקרטס, גם הם מהצד שלנו. וכמובן, אם שיטות ממשל מתעניין, הרי אבות הדמוקרטיה, גם הם מהתונה. ואני רוצה להוכיח לכם במהלך הנאום הזה,
שאותם אנשים השפיעו לא רק לטווח הארוך על החיים שלנו עכשיו, אלא השפיעו גם כן על החיים היומיומיים בתוך הטור. אני אוכיח כך בעזרת שני טיעונים מרכזיים, טיעון אחד לגבי שיטת הממשל והטיעון השני לגבי התרבות ופערי התרבות בין שני המקומות, אבל לפני כן כראש הממשלה התפקיד שלי הוא גם להסביר לכם מהו הדיבייט ומה לא נכנס לדיבייט. אז קודם כל הוסכם בין הצדדים ששאלת העבדים אינה כלולה בדיבייט הזה. כלומר, אנחנו לא נבלד בתור עבדים, הגענו להסכמה הזאת בעיקר מכיוון שאין פערים משמעותיים מאוד בין חיי העבדים באתונה ובין חיי העבדים בספרטה, וכמובן, בשני המקומות הם לא כל כך מביאים לידי ביטוי את האופי המיוחד של המקום. דבר שני, המושין שלנו היום שואל שאלה פשוטה. איפה אני הייתי מעדיף להיוולד? במילים אחרות, היא לא שואלת באיזה מקום אנחנו תומכים, איזה אידיאלים מדברים אלינו יותר, וכמובן, היא גם לא שואלת איזה מקום היה מעדיף לקבל עוד כוח אדם, או לאיזו עיר עדיף לקבל עוד בן אדם. השאלה מתמקדת בי, באיכות החיים שלי, כאדם שנולד באותו מקום. ובכן, לשאלת מעמדן של נשים, דריה תדבר איתכם יותר, אני אתמקד בעיקר בגברים, והטיעון הראשון לחיים טובים יותר באתונה הוא שיטת הממשל. כידוע, באתונה הייתה דמוקרטיה. בניגוד לשיטה בספרטה, היו כמה שינויים, אוליגרכיה, שני מלכים וכו', אבל בגדול, אצלנו קיימת דמוקרטיה ושם. למה הדבר הזה הוא משמעותי? מעבר לעובדה הפשוטה שההחלטות של הממשלה משקפות את רצון התושבים, יש שתי סיבות פשוטות שהדבר תורם לאיכות חיים גבוהה יותר. הסיבה הראשונה היא תקווה. הבן אדם ששואל את עצמו איך החיים שלי, לא רק שואל על איך היה לי היום ואיך היה לי אתמול, אלא על איך יהיה לי מחר, מה יהיה לי בעתיד. ואני, כבן אדם שיודע שיש לי קול, שיש לי השפעה, שהדברים עלולים להשתנות בעקבות רצון התושבים, אני יכול לקוות שמחר יהיה יותר טוב גם אם אני לא לגמרי משלים עם כל מה שקרה עד עכשיו, כי אני שמחה. בשיטה כמו שלכם, דמוקרטיה ישירה, בא בן אדם כמו פריקלס, יכול לקחת את כל האנשים, לסחוף אותם אחריו, והרצון לא באמת מתממש, אצלנו המלכים יודעים מה לעשות. מעולה. וכמובן, אני חושב שאנחנו בתור אנשי דיבייט מבינים היטב שיש נואמים שיודעים כן לשכנע אנשים, כן לסחוף את כולם, ומצד שני, אנחנו מאמינים שאם אני נולד בתוך סיטואציה כזאת, יש לי איזשהו רצון, יש לי איזושהי הבנה בסיסית, גם אם זה רק דברים של מה יקרה בשדה שלי עם הנכסים שלי, אבל המלך, כמו שאנחנו רואים בספרטה, לא מעוניין בטובתי, הוא מעוניין בצבא שלו, בטובתו, ואני לא מקבל את הטיעון שמלך הוא יותר טוב עבור כל האזרחים, ואני מן הסתם נולד כאזרח. עכשיו, הסיבה השנייה ששיטת ממשל כזאת היא טובה, זה שיש פה תחושת שייכות אמיתית. לא רק מצד זה שאני חלק מצבא גדול ושולחים אותי לאן שולחים אותי, אני שייך כי אני בעל משמעות, אני יכול לקבוע דברים, הקול שלי יכול להשפיע. עכשיו, הטיעון השני הוא לגבי פערי התרבות, או יתר דיוק בין התרבות לבין הלוחמנות. דמיינו שנייה שאני נולד בספרטה. אם אני חלש, אני לא שורד את הילדות שלי. אני נזרק מיד. בהנחה שאני אדם שנראה בעל כושר קרבי, בגיל 7 אני נשלח לצבא. מה קורה לי אז? מה שיכול לקרות, שולחים אותי לאן שלא שולחים אותי, וכמובן במה זה בא לידי ביטוי, המוכנות למות בספרטה אולי באה מסיבה מאוד פשוטה. למה אני חי? מה זה עוזר? אז עם כל מה ששמעתם על הלוחמנות היפה הזאת, אני לא מרגיש משמעות לחיים, הוריי ורבותיי, this is Sparta. ולכן ברור לנו שעדיף להיוולד בתוך סיטואציה שיש תרבות מסביב, יש חשיבה, אני גם יכול להשפיע, גם יכול לחשוב, להתבשם מכל זה. תודה רבה. באתונה כל אחד דואג לעצמו.
כל אחד רוצה לקדם את האינטרסים שלו, כל אחד מנסה לברוח מהסבל היומיומי של לחיות בעת העתיקה עם המחלות והתנאים הקשים, והעובדה שרוב אזרחי אתונה לא היו יכולים להצביע בבחירות דמוקרטיות, והיו עובדי אדמה, ולא היה שוויון באתונה, וכולם היו שונים, והרוב המוחלט של אנשים באתונה סבלו והסתכלו על האנשים ברמה גבוהה, ורצו לחיות את החיים שלהם, למרות שהם אף פעם לא יכלו באמת להגיע לשם. אני אדבר על שתי נקודות. א', למה אני מעדיפה לחיות בעולם שבו יש לי ערך עליון שאני אוכל לחיות בשבילו, למות בשבילו, שהוא גדול יותר ממני? ודבר שני, קצת על שוויון, ולמה כן עדיף שוויון של סבל מאשר חוסר שוויון שחלק נהנים, ואני מסתכל עליהם כעל הנהנתנים האלה וסובל מעצם חוסר השוויון. אבל קודם כמה תשובות לראש הממשלה שלנו. קודם כל חשוב להגיד שדמוקרטיה באתונה הייתה דמוקרטיה של מיעוט, ולכן רוב האנשים באתונה לא הרגישו את כל התחושות שראש הממשלה דיבר עליהן. התחושות האלה של אני חשוב, אני משמעותי, נשים בכלל לא יוכלו להצביע, רק אנשים בעלי רכוש מסוים יוכלו להצביע. כלומר, כל הסבל שהוא דיבר עליו, על זה שאני נתפס כלא חשוב, רוב אזרחי אתונה חשו את הסבל הזה. דבר שני, תקווה היא סבל. מה שראש הממשלה אומר לכולם, יש תקווה כלשהי שיום אחד אנחנו נהיה משמעותיים. אבל התקווה הזאת, הידיעה שעכשיו אני במקום שאני לא שמח, ואני במקום שאני רוצה להגיע לאיזושהי הצלחה, זה השורש של הסבל בעולם המערבי גם של ימינו, שבו אנחנו רואים אמריקאים שהם חיים בתרבות הכי, או בכלל העולם המערבי, שחיים בתרבות הכי, עם הכי הרבה עושר, הכי הרבה הנאה, הכי הרבה שפע, ועדיין יש שם הכי הרבה חרדה, הכי הרבה דיכאון, הכי הרבה תלות בכדורים פסיכיאטריים, כי הראייה הזאת של מה העתיד ויש אנשים שיש להם חיים יותר טובים ממני, זה משהו שגורם לסבל. אז בואו נדבר על ערך עליון כלשהו לחיות בשבילו. אנחנו רואים בימינו את אנשי הפאלון גונג שנרדפים בסין, אנחנו רואים את היהודים בגולה שנרדפו על ידי אנשים, ועדיין לאנשים האלה היה משהו ויש משהו, משהו לחיות בשבילו, איזשהו ערך עליון גדול יותר מהם, משהו שנותן להם משמעות אמיתית לחיים שלהם. עכשיו, אנשים שחיים בתוך תרבויות כאלה שבהן יש איזשהו ערך עליון, הם לא רק מוכנים לחיות בשביל התרבות הזאת, הם יכולים לסבול והם יכולים למות בשביל התרבות הזאת. ולמה זה? בגלל שהמעבר הזה הוא שלוש סיבות למה אנחנו מוכנים להקריב את עצמנו בשביל המעבר הזה. אחד, הפחד ממוות שמושרש בכל אדם גורם לנו לרצות משהו שהוא מעבר לעצמנו, שהוא חי אחרינו. והדבר הזה, כשיש לך את העיר ספרטה, שהיא מעל הכל, שהיא הדבר העליון, אתה רוצה להיות חלק מזה. אתה רוצה להרגיש שיש פה משהו שהוא גדול יותר ממך, והוא יחיה לפניך ואחריך, ואתה רק בורא קטן במערכת שגורם לדבר הענק הזה להטיח יסוד. דבר שני, יש קהילתיות של סבל משותף. רואים את זה למשל בצבא, הרעיון של הכור היתוך. הרעיון שאם כולנו סבלנו את אותו דבר, אז יש בינינו איזשהו חיבור שהוא מעבר. הדבר הזה גורם לנו לתחושה של ביחד שהיא גורמת לשמחה ולהנאה. ודבר שלישי, אנחנו מרגישים חשובים ומשמעותיים יותר כשאנחנו חיים למען אחרים. ובספרטה, אנשים חיו וסבלו למען העיר שלהם, למען אחרים, למען הגלה על המולדת, לעומת אתונה, שבה מה שאנחנו מקבלים שם זה אנשים שלא חיים, שחיים בשביל הנהנתנות של עצמם, מכורים ליין ולהצגות של אסקפיזם, כדי לנסות לברוח מכמה שתכלס החיים באתונה היו קשים, היה שם מחלות וסבל, ורק מיעוט קטן באמת היה שמח. ולכן עדיף להיוולד בספרטה, למרות שכן, יש שם אימונים קשים ומפרחים ויש שם סבל, אבל הסבל הזה הוא בשביל משהו גדול יותר ממך. עובדה שהם אף פעם לא התמרדו נגד העיר של עצמם, למרות שהם היו כל כך חזקים, ואם הם היו רוצים, ברור שהם היו יכולים להתמרד. הם היו הצבא חזק ביותר ביוון העתיקה. אני אדבר יותר על שוויון בנקודה הבאה שלי, אבל חשוב להגיד. דריו עומד לדבר על נשים. נשים בספרטה היה להם שוויון. נשים בספרטה יכלו לצבור רכוש, יכלו להתגרש אם הם רצו, יכלו להתחתן עם גבר, עם הבעל שהם נעלם במלחמה,
והשוויון הזה, הלהיות חלק מדבר שכולנו שווים, ואין לנו מישהו שהוא גבוה כמונו, שאנחנו רוצים להיות כמוהו ואף לא מגיעים להיות שם, הוא משהו שגורם לנו הנאה ושמחה, ואנשים מעדיפים לחיות בעולם של שוויון, ובגלל כל זה עדיף לשוויון בספרטה. להשפיע במידה מסוימת על החיים שלו, הוא מרגיש שהוא יותר שולט בחיים שלו, כן? יש לו יותר יכולת להשפיע, יש לו יותר עצמי, יותר יכולת לשנות את מה שקורה סביבו. ילד ניסה להגיד לכם שרק לאנשים מעטים באמת היה את הכוח הזה, אבל שימו לב שגם אם אין לי עצמי את הכל להצביע בבחירות, יש לי יכולת להשפיע באופן עקיף, נכון? כי באתונה יש הרבה יותר תרבות של לשמוע מה העם רוצה, לשמוע מה אנשים מסביב רוצים, סליחה, ולא רק השלטון. אז איך אני יכולה להשפיע גם אם אין לי קול? כי אם לי אין קול, כי אני אישה, אבל לבעלי יש קול, אז אני יכולה לדבר איתו על מה אני חושבת שההחלטה הנכונה צריכה להיות, ולנסות להשפיע עליו. האם אני אוכל לעשות את זה תמיד וכל הזמן, ותמיד אצליח? כנראה שלא, אבל האם יש לי את היכולת המסוימת לעשות את זה? כן, שימו לב שבספרטה אין את היכולת הזאת, או יש את היכולת הזאת במידה הרבה הרבה יותר מצומצמת, כי מועצת העם הייתה הרבה יותר חלשה ממה שהיא הייתה בתוך אתונה. חוץ מזה, מנחם הסביר לכם שכשיש סביבי דברים, כשיש סביבי אנשים שעוסקים בפילוסופיה ובספרות ובאמנות ובמוזיקה, אני יכולה למצוא את עצמי ואת מה שאני אוהבת בתוך כל הדבר הזה הרבה יותר ממה שאני יכולה לעשות את זה בספרטה, נכון? כי בספרטה מחייבים אותי ללכת לכיוון מסוים, לכיוון הצבאי, אם אני גבר ואם אני אישה לכיוון היולד, ואנחנו נדבר עוד מעט יותר על נשים, אבל באתונה יש לי יותר יכולת למצוא את עצמי בתוך מערכת כללית של אופציות תרבותיות שונות, ואני יכולה להגשים את עצמי ואת מה שאני רוצה. אז נכון, החיים באתונה לא היו מדהימים, אבל הם עדיין אפשרו לי לחיות קצת יותר טוב ממה שהייתי חיה בספרטה. אז שמענו לגבי... התחלתי כבר להגיד בדברים של יעל, עוד כמה דברים ששמענו ממנה לגבי המוכנות להקריב את עצמנו ולסבול בשביל משהו טוב יותר. שימו לב שהעיר ספרטה, וזה משהו שיעל לא אמרה לכם, מתקיימת בזכות אותם אנשים שמבטלים את עצמם בפני העיר, כן? הם לא מקריבים את עצמם כשצריך, הם לא תורמים חלקים מהחיים שלהם או זמן מסוים מהחיים שלהם למען העיר, הם מבטלים את עצמם, מבטלים את האישיות שלהם לחלוטין בשביל העיר. לא ברור לי שאדם, כל אדם שרוצה להחליט איפה הוא מעדיף לחיות, מעדיף לבטל את החיים שלו בשביל משהו אחר, כן, יותר מי להיות יכול לעשות למען הכלל בצורה אחרת. ושימו לב שבאתונה, כשהיה צריך לצאת למלחמה, גייסו את האנשים למלחמה. החברה עדיין הייתה במקום משמעותי. החברה עדיין הייתה חלק חשוב, כן, התרומה לחברה עדיין הייתה חלק חשוב ממה שעשו באתונה. זה שזה לא הכל, כמו בספרטה, הופך את זה לטוב יותר, כי זה אומר שלצד התרומה לחברה, לצד היכולת להרגיש במידה מסוימת חלק מהמערכת, בורג קטן, לתרום למען מטרה גדולה יותר, אני עדיין יכולה גם לעשות את הדברים שאני אוהבת ושאני מתחברת אליהם. לגבי הנקודה של בריחה והצורך שלנו לברוח מדברים כדי לשרוד, סליחה, ההפך, היא אומרת שאנשים באתונה בורחים. שימו לב שאנחנו צריכים לברוח מדברים, נכון? אנשים כל הזמן בורחים מדברים כדי לשרוד. אנשים לא חושבים על דברים מסוימים. אנשים מעדיפים, לא יודעת, לנסוע בדרכים אחרות כדי לא לעבור ליד דברים שמזכירים להם משהו רע. אנשים כל הזמן בורחים מהדברים שקשה להם איתם. אז אנחנו לא מבינים למה לברוח זה כל כך רע. נראה לי שזו אחלה דרך לחיות טוב באתונה. לא, תודה. בואו נדבר קצת על נשים. אני אחלק את הרעיון הזה לשני דברים שונים. דבר אחד זה מה התפקיד של גוף האישה בספרטה, וזו נקודה שהיא מאוד מאוד משמעותית, והחלק השני, מה המקום של אישה בתוך חברה שהיא מיליטריסטית ושמקדמת את הצבאית. אז מה התפקיד של גוף האישה בספרטה?
ללדת ילדים. ממש כמו תפקיד של גוף הגבר זה לנצח במלחמות, התפקיד של אישה זה ללדת ילדים. שימו לב שזה לא מאוד שונה מלהגיד שכן, זה לא מאוד שונה מזנות למשל. זה ממש כמו להגיד שהמטרה של גוף האישה זה רק דבר אחד, דבר אחד שזה לקיים את החברה הכללית, נכון? המטרה היא ליצור ילדים שיהיו בריאים, שיהיו חזקים, שיהיה אפשר לשלוח אותם אחר כך למלחמה. שימו לב שאם אני אישה שלא יכולה ללדת ילדים חזקים ובריאים, המעמד שלי בספרטה הוא משמעותית פחות טוב מהמעמד של אישה שכן יכולה. והגיוני שהרבה נשים לא יהיו יכולות, כי זה בסופו של דבר בדיקה שהיא שרירותית. קשה מאוד לדעת איזה ילד יהיה חזק כשהוא יגדל. ולגבי חברה מיליטריסטית, שימו לב שבמקום שבו הכוח זה הדבר הכי חשוב, הכוח זה הדבר ששמים מעל הכל, מאוד מאוד קשה לאישה להיות בעלת מעמד שווה, כי היא תמיד תהיה שנייה לגברים, היא תמיד תהיה פחות טובה מגברים בדבר הזה שמקדשים הכי הרבה בתוך החברה הזו. מכל הסיבות האלה אנחנו קוראים לכם לתמוך בתלונה. היו מגפות, הייתה מוות בגיל צעיר יחסית ממחלות ומכל מיני תנאי חוסר רפואה וחוסר היגיינה, היה הרבה פעמים רעב, ולכן כל הדברים האלה שקשורים לסבל הבסיסי שהוא שווה בין אתונה ואת ספרטה, נשים היו צריכות ללדת בכל מקום שבו הם היו, הם חיו בעת העתיקה, תפקיד האישה היה ללדת. הדברים האלה ששווים הם לא בדיבייט הזה, גם באתונה אישה הייתה צריכה ללדת וזה היה התפקיד העיקרי שלה. היא לא בחרה עם מי להתחתן, לעומת ספרטה שכן בחרו, ונשים לא יכלו לצבור רכוש, ונשים היו תלויות בבעליהן הרבה הרבה יותר. אני עומדת לדבר נקודה שלמה על שוויון, ולמה אני מעדיפה לחיות בעולם שהוא שוויוני יותר, ולא בעולם עם פערי מעמדות כל כך גדולים, בהינתן שאנחנו מדברים שוב על העת העתיקה. כשהסבל הוא אמיתי, בעת המודרנית, אם אני חיה בעת השוויון, אני עדיין חיה הרבה הרבה יותר טוב מהמלכים הכי גדולים של העת העתיקה, כי יש לי מים זורמים ויש לי רפואה מודרנית וכו' וכו'. בעת העתיקה, כשחוסר השוויון הזה הוא משמעותי הרבה יותר, כשאנשים מתים כמו זבובים, אבל רואים איזשהו מיעוט קטן שנהנה, כשנשים לא יכולות לצבור רכוש ולהחליט עם מי מתחתנות, כמו באתונה, שאם כבר מדברים על אונס, אז באתונה נשים הרבה יותר עליהן בחוסר בחירה לגבי הגוף שלהן ומה יקרה אותו, אז ברור שאני מעדיפה לחיות בעולם שבו אני לא שונה משאר האנשים שלי, גם אם חוסר השוני הזה הוא קשור בסבל ותנאי חיים קשים יותר, כי כולם סובלים איתי, כי כולם באותו מצב וכי יש ערך גדול יותר, כמו שאמרתי בנקודה הראשונה. אז וחשוב גם להגיד, בספרטה הייתה תחושה יומיומית של ביטחון הרבה יותר גדול מאתונה. כי בספרטה, אם אני נולדת בספרטה, אני יודעת שאני מוגנת. גם אם אני עצמי יכולה אולי להיות בסכנה, כי אני אלך למלחמה, העיר שלי מוגנת. אני יודעת שאני העם החזק ביותר, הצבא החזק ביותר. אני לא בונה חומות כי אני כל כך בטוחה, כי אנחנו כל כך בטוחים בכוח שלנו. אני מעדיפה לחיות בעולם שבו אני בטוחה, שבו שהיא גם ביטחון זנתי, כי אנחנו הולכים וכובשים את כל הערים שסביבנו ולוקחים מהם אוכל. אני, יש לי ביטחון ביום-יום שלי, וזה עדיף לי מאשר חוסר ביטחון שיש באתונה, מאשר חוסר שוויון שיש באתונה, שרוב האנשים שם מפחדים על החיים שלהם, סובלים וחיים מהיד לפה. אז בואו נדבר על שוויון. אתונה היא כמו אמריקה הסטרואידית. היא מופת של חוסר שוויון. נשים שווים פחות מגברים באופן מהותי, בעלי רכוש שווים יותר מחסרי רכוש. יש הבדלי מעמדות אפילו בין בתוך האנשים שבעלי רכוש. בספרטה כולם שווים. בגיל 7 הילד נלקח לצבא, נשים כולם יש להם מעמד כמעט שווה לגברים, והם יכולות לצבור רכוש, והם יכולות להחליט למי להתחתנות, והם יכולות גם להתאבק כמו גברים. רק רגע, עכשיו חוסר השוויון הזה, ההשוואה המתמדת, שאת זה אנחנו רואים גם בעולם המערבי בימים שבהם גם האנשים העניים ביותר חיים בתנאים הרבה יותר טובים מאנשים שהם היו עשירים בעת העתיקה,
השוויון עצמו גורם לנו למצוקה, הוא גורם לנו להרגיש שהחיים שלי הם חסרים, שיש לי, שיש חיים הרבה יותר טובים שאני יכולה לחיות, ויש לי איזשהו חוסר מהותי בחיים שלי. לפני שאני אמשיך לנקודה שלי, דריה. כן. בספרטה יש שוויון, אבל על פחות דברים, נכון? באתונה יש אנשים שיש להם הרבה יותר דברים, וגם אם אני לא מאנשים שיש להם הרבה יותר רכוש וזכויות ויכולות, אני יכולה לשאוף ללהיות מישהו מאלה, ויש לי יכולת להגיע לשם. תודה. אז כאמור, מעט מאוד אנשים באמת הצליחו להגיע. רובם חיו ברצון מתמשך להגיע להיות באליטה הזאת. שזה סבל, שזה חיים שאני לא הייתי בוחרת אותם, אני לא הייתי בוחרת את הסיכוי הסטטיסטי שכל החיים שלי אני רק אנסה להגיע למעמד הגבוה. יותר מזה, גם המעמד הגבוה סבל ממוות, ועוד בספרטה הקדישו את המוות ולא פחדו ממנו, כי היה ערך גדול יותר. ביוון פחדו ממוות, ביוון רצו לחיות את החיים הנהנתנים האלה, ולכן גם אנשים מעמד הגבוה היו מכורים לאלכוהול, והיו מכורים לקומדיות האלה של אסקפיזם לנסות לברוח, כי תנאי החיים היו קשים באתונה, גם אם היית ממעמד גבוה. בקיצור, עכשיו, חוסר הסיפוק הזה, ההשוואה הבלתי נגמרת, גורמת לסבל. ההשוואה של נשים לגברים שהן יודעות שהן לא יכולות לברוח מהמצב שלהן באתונה, זה גורם לסבל. כשרוב מוחלט של האוכלוסייה באתונה רק סובלת ורואה נשים שלא סובלים, ועוד בספרטה יש שוויון מוחלט, עדיף לחיות בספרטה למרות התנאים הקשים. אם תרצו, נעשה הצבעה מי לדעתכם ניצח. האם אתם חושבים שצד ממשלה ניצח? וואו, שעוד עבוד לכם. ממשלה בהם. אנחנו ממשלה. האם אתם חושבים שצד אופוזיציה ניצח? וכל השאר נמנעים? אוקיי, בסדר גמור. אני חושבת שניצח דמוקרטיה. כן, נשמח לשמוע שאלות, ובבקשה. ורגע לפני השאלות, אני לומדת פסיכולוגיה, היא לומדת משפטים. אנחנו לא מתוך הלימודים, אנחנו יודעים את הבסיס, אבל לא לתפוס אותנו על אי דיוקים היסטוריים קטנים. אז כבר סלחנו לכם לראש. רק כן, בשמחה, רק תרגישו בנוח גם לנו, כן? כן. לא משנה את זה, בבקשה. אם רותי מתחילה לסדרנית אמרה, אני שמה שהיא אומרת ש... דיברתם על זה שלספרטה היו גדלים רק ילדים חזקים. אבל לא דיברת על זה שגם באתונה היו עובדים ילדים. שוב, תנסו לא לתפוס אותנו על עובדות היסטוריות, לא עשינו תואר בין ילדים לילדים. זה היו 90 ילדים שאי אפשר ילדים אותם. כן. טוב, יש עדויות לזה שממה שקראנו, ושוב אנחנו לא לומדים את הדבר הזה, אבל כן ממה שקראנו, ראינו הבדל גדול בין ילדים שנראה שהם לא בעלי כושר קרבי בספרטה, לעומת ילדים שאי אפשר לגדל אותם באתונה. כן, כמובן, אי אפשר לדעת באמת, אנחנו לא סומכים על השיטה הזאת ולא מבינים כל כך איך זה הצליח, אבל גם לדעתם, ככה הם תפסו את הדברים, וכמובן, זו גם שיטה בדיבי, כלומר, אני מודע לזה שגם בצורה פחות חזקה זה היה קורה באתונה, אבל מכיוון שזה היה חוסר גדול יותר בצד שלהם, אז כדאי בכל זאת להגיש, ומקסימום הם יגידו לי בריבטל, שזה קיים גם אצלנו במתכונת קטנה יותר. קודם כל, רוצה לשאול אותך, אם אתה אומר משפטי, אז ג'ון רולס וצדק יוגנות וכל זה, אז סתם כלידיעה, אם אני לא יודע למה נולדתי, אבל רוב הסיכויים שנולדתי או אישה או אני אהיה זקן, אז אם אני אישה, אני או אהיה זקן, עדיף לגור בספרטה. זה ביפה, בסדר? זה מה אכפת לך, קחי את זה בתור ידיעה, ביפה. כאילו, רק הספרטנים אהבו זקנים, אפילו אלוהים לא אהב זקנים, אבל... זה כי אני לא יודע למה אני נולד. בדיבייט פה במעמד האישה, אני יורד מהאי דיוקים, גם המילה שוויון היא לא טובה לעת העתיקה, דומים, הם ניסו להיות דומים, לא שווים. הגישה שלך הייתה נגד, זאת אומרת, את לא אמרת מה היה מעמד האישה באתונה, את סיפרת למה היה רע בספרטה. זאת אומרת, כי את מבינה שמעמד האישה באתונה, גם בספרטה, מעמד האישה בכלל, לא היה משהו לרוץ לספר לחבר'ה לעומת 2019.
אז הגישה הייתה, אם אתה, אני תוהה אם בדיבייט, כי אני לא עסקתי בזה אף פעם, אם אני לא יכול להגן על העמדה שלי, אני קודם כל תוקף את העמדה של האחר. כי זה מה שעשית. לא יכולת להגן. תאמיני לי, מעמד האישה באתונה לא היה יותר טוב מספרטה, נגיד שספרטה היה קצת, נגיד שהיה קצת יותר טוב, נגיד, בסדר? גם אם לא. לא היה טוב להיוולד אישה, לא פה ולא פה בעת העתיקה. בסדר? אז השאלה אם זאת שיטה. אז התשובה היא שאם לא היית חושבת שיש לי איזשהו יתרון בצד של... בשאלה של זכויות נשים באתונה ובספרטה, לא הייתי מעלה את בכלל. כן, כי אין לי עניין לתקוף אותם כדי שהם יגידו, כן, אבל אצלך זה בדיוק אותו דבר, ואז... אז אתה לא מציע את התשובות. המילה זכויות נשאר, אני מבין, מה הפריבילגיות של נשים באתונה? לא, לא, לא נכנסתי. התשובה היא שלא נכנסתי לאתונה, כי נגמר לי הזמן. זה היה תכנון זמן לקוי שלי, אבל התשובות היו כתובות כאן. כלומר, כן הייתה אצלי התייחסות, ולצערי עלו טיעונים מאוד מאוד טובים מהדוברת הראשונה של אופוזיציה, כן, בנאום הראשון של יעל, והקדשתי... האישה בעצמי לשיטתך היא לא ורדנית? היא לא לצורכי ורדנית? לשיטתי, האישה באתונה לא חיה רק למטרה הזאת, כן, קצת בדומה למה ש... למה שאמרנו על, על, על גברים, כן? לא חיים רק למען המטרה החברתית, אלא גם למען דברים אחרים, ושיש לה את היכולת, כן, להיות מושפעת מהתרבות והאמנות והדברים שקורים סביבה, ולא רק מהמיליטריזם, שבו היא תמיד תהיה מקום שני, כן, שנייה לזה. זה נכון שבכל החברה העתיקה היא כנראה תהיה שנייה לגברים, אבל בכל זאת, מה שרציתי לטעון זה שהמצב שלה יהיה יותר טוב בעתונה. לצערי לא הגעתי לשם, כי היו המון המון דברים חשובים וחכמים לענות להם, ולכן הקדשתי המון זמן לתגובות. כן? יש לי הערה אחת לשני הצדדים. לא בתכנים, אלא באופן שבו זה התנהל. זה דיבייט. איפה ההומור? אין הומור. וזה בריטי, יש להם הומור מטריף. לא, ברטוריקה זה העיקר. עכשיו, הרושם שלי היה, כשנלחצתם מהזמן, ניסיתם לדחוס כמה שיותר בתוך הזמן, מהירות הדיבור לא נורמלית. עד רבה, לפעמים צריכים להגיד פחות, איזה בדיחה, קצת איזה עקיצה לצד השני, איזה מעין, זה... הספר השלישי של אריסטו ברטוריקה, זה יש לו ניתוח שלם של הומור אינטליגנטי, קצת איזה... נו, מה תגידו, האישה הספרטנית חושבת שהיא ככה, כל מיני... זה היה חסר לדעתי. כאילו, להגיד פחות, אבל להגיד יותר, קצת עם הומור, קצת עקיצות. אגב, האתונאים אהבו את הנועמים שלהם, מהסיבות שפשוט הצחיקו אותם. זו הייתה הנאה צרופה. עכשיו, האם החכמתי מהדיבייט הזה? כן. האם נהניתי ממנו? אם אין הומור, מי נהנה? אני גם אגיד שבדיבייט זו המטרה, כלומר, אנחנו לא עוקבים אחרי כללי הרטוריקה צריכה לשכנע, והטיעון עצמו הוא חלק מאמצעי השכנוע, אבל זה לא העיקר, אבל הצופים הם ישתכנעו, הם גם ייהנו. עכשיו, אם את פילוסופית, אז זה משהו אחר. אבל זה לא איזה מאמר מדעי. אז על פי הכללים של המשחק דיבייט, קודם כל, רוב הדיבייטים לא קורים מול קהל שמצביע בסוף כדי להחליט מי מנצח, אלא מול פאנל של שופטים שממש מסתכלים על הטיעונים שנאמרו ובודקים מי פסל באמת את הטיעונים של הצד השני. מי באמת הצליח להוכיח את הטיעונים שלו, זה בסופו של דבר נבדק באמת ברמת הלוגיקה שהקבוצות מציעות. השופטים הם מכונות פודיות? אין ספק שהם מושפעים גם מרטוריקה, אבל זה בטח לא העיקר. ואפילו כשאנחנו לומדים דיבייט זה ממש מודגש. רטוריקה זה חלק, אבל זה חלק קטן. העיקר זה הלוגיקה והטיעונים שאנחנו מציגים בנאומים שלנו. לגבי דיבור מהיר, התשובה היא שכאן דיברנו הרבה יותר לאט ממה שאנחנו בדרך כלל מדברים בדיבייט. בדיבייט אמיתי אנחנו מנסים... אתם עוד לא סגרו לי ידי כן, זה לא כבר נראה פעם לשכנע. אני לא הייתי צופה לפעמים בפרלמנט הבריטי, אני לא מדבר כל כך מהר, והם רוצים לשכנע והם מנסים בדיחות חבל הזמן.
כשאת אומרת שברטוריקה ובנאום הלוגיקה היא מעבר להכל, אז את נועמת רק לאנשים כמוך כדרך. במסגרת המשחק. כן. זה מה שקורה? במסגרת המשחק. אם את משפטנית, תנעמי רק למשפטנים, כי אחרת זה לא... אז התשובה היא שבמסגרת המשחק דיבייט, כן, אני נואמת לאנשים כמוני שהם גם דיבייטורים וגם מדברים כמוני ושופטים כמוני ו... אנחנו לא במשחק. אני זוכר כל כך שהדיבור היום הוא מעולה, הוא אינטליגנטי, הוא זורם, הוא לא נותן לי רגע להשתעמם, בלי בעיה. אז תודה. אז כן, באמת נאומים רגילים שלנו יהיו בדרך כלל מהירים יותר, כי בדרך, אגב, היום דיברנו במשך 5 דקות, בדרך כלל יש לנו 7 דקות לדבר. אבל אנחנו משתדלים להכניס לתוך 7 דקות האלה המון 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 מידע וחומר וניתוח, ולכן יוצא שהדיבור שלנו הוא די מהיר, והשתדלנו להאט היום, אבל כנראה ש... כלומר, יכול... כנראה שיש איתנו שלא מספיק. כן. אני רוצה רגע להתייחס לדיבת... בין השיטים נעתה אצלך התייחסות ליחסים בין גבר לאישה ואתונה. זאת אומרת, אחד הטיעונים שלך היה שאמרת שנכון, האישה והאתונה לא משפיעה, אבל היא יכולה להשפיע על הגבר, בדרך זה להשפיע עליה. את לא תקפת את זה, יכולת להגיד, והייתה לך נקודה פה מאוד חשובה, להגן על מעמד האישה, להבליט את מעמד האישה בספרטה, כשבעצם לא היו גברים שם, כי כולם היו בצבא. אז מי ניהל את ספרטה? נשים. אז הייתה לך נקודה מאוד חזקה שלא התייחסת אליה, וחבל. כן. אני חושב שאולי אני טועה, אבל אני חושב שיש טיעון אחד שכבר השתמשתם בו בשכונה, וזה הטיעון ההיסטורי. מי שרד באמת יותר, ספרטה או אתונה? שרד מבחינת מה? שרד יותר זמן. כן, שרד יותר זמן, וגם מי הכין יותר את המורשת שלו, אחד הקדימה ביבשת ההיסטוריה. אבל אם אני אדם פרטי... זה הפוך. ספרטה שרדה יותר, והמורשת של אתונה. אם אני אישה שיכולה להיוולד או באתונה או בספרטה, למה אכפת לי איזה מורשת? השארתי אחר כך. וגם למה אכפת לי במשך כמה זמן העיר שלי תשרוד? זה אומר, יכול להיות שזה אומר שזה יותר נכון, אם זה שרד יותר זמן. כי הרבה אנשים טועים קצת זמן. הרבה אנשים לא טועים הרבה זמן. בדרך כלל. לא, אני יודע. אפשר להתקדם. הדיבייט הזה הוא אם אני עכשיו נזרקת לעת העתיקה, אני צריכה להחליט אם להיוולד בספרטה או באתונה. שספרטה זה באמת תנאי חיים הרבה יותר קשים מאשר אתונה, גם בשביל אנשים כאילו במעמדות הנמוכים באתונה, ספרטה זה באמת כאילו זה סבל נוראי. אבל עכשיו אני צריכה לבחור לאן אני רוצה להיוולד. עכשיו אפשר לבוא ולהגיד שיש איזשהו עתיד ואני באתונה אולי איכשהו מרגישה שכאילו הדבר הזה הוא גדול יותר והוא ישרוד הרבה זמן, אבל אין לי דרך לדעת בתור מישהי שנולדה באתונה. ולכן... איך אומרים באמריקה? hindsight is 2020, כאילו, הסתכלות לאחורה, כאילו, זה 6-6. כאילו, אנחנו עכשיו יכולים להסתכל אחורה ולדעת כזה שאתונה שרדה יותר. אבל במסגרת, סליחה, שאלות אתונה, שכאילו התרבות של אתונה שרדה יותר. אבל במסגרת העובדה שהדיבייט הזה לא היה על כאילו איזה תרבות היא טובה יותר או איזה דרך חיים היא עדיפה, אלא השאלה איפה אני מעדיפה להיוולד, סביר להניח שאני לא אבזבז זמן על להגיד שאני מעדיפה להיוולד במקום שאין לי דרך באמת לדעת שהתרבות תשרוד, או זה לא רלוונטי לחיים שלי שהתרבות הזאת תשרוד. כי יכול להיות ש... לא יודעת, הרבה תרבויות יכולות לשרוד הרבה זמן, זה לא... כאילו, האם זה משפיע על החיים שלך שיכול להיות שהתרבות הישראלית תשרוד עוד 1,000 שנה ויכול להיות שלא? כאילו, האם זה משפיע על חיי היומיום שלך, על איפה תבחר להיוולד? סביר להניח שפחות. כן. טוב, דיברת באמת על הרעיון של ספרטה, על המלחמה למען יעד משותף. עכשיו, בלי להיכנס לדיון, באמת, האם יעד משותף קדוש הוא דבר טוב לכם ועד או לא. כבר פרגרס, בנאומו של בנאום היציאה, ולכן לא מנסים עוד מדבר על זה שזה לא יחזיק מים בספרטה עצמה, שהרי הוא מדבר על זה שגם בספרטה אנשים לא יצאו הרבה מעבר לבית שלהם, מעבר לגבולות הלחימה, מהכדיעה ש... הם לא יודעים למי הם משאירים לסלות, וברור להם שיגנבו אותם, אז האם זה לא... הם לא יודעים מה, למי? הם לא יודעים בעצם, הם יודעים שכשהם יוצאים במלחמה, וכולם יוצאים במלחמה בספרטה, הם משאירים את הסלות
לאן שהוא, הם לא יודעים באמת מי אחראי עליהם. את הסבבות? את הבתים שלהם, הרכוש. ספרטה כולם היום של צבא, כולם עוזבים את הרכוש, ומהפחד התמידי של בן אדם לרכוש שלו, הוא מצביע על זה שהספרטנים עם כל השואו שלהם לא עזבו הרבה את הבית שלהם ופחדו לצאת. אז האם זה לא מצביע על זה שספרטה בעצמה לא מאמינה ביעד הגדול, עובדה שכשהם נעשו ללכת ללכת לרחוק הם לא מרדו באופן מרץ מהי, אלא פשוט חזרו הביתה, כי בעצם הדבר הגדול הזה שעליו דיברנו, הוא כלום. יכול להיות. כאילו, זו נקודה מעולה לצד ממשלה, לבוא ולהגיד שיכול להיות שהערך הזה הוא לא היה גדול כמו שזה נתפס מבחוץ. אני חושבת שלא למדתי הרבה לימודים קלאסיים, כן למדתי שנה שעברה קצת על קסנופון, והוא הצטרף לספרטה באיזשהו שלב בגלל שהוא באמת תפס את הספרטנים ואת העם, את העיר מדינה, כעיר מדינה שבה באמת אפשר, כאילו יש פה איזשהו משמעת ואיזשהו כאילו כוח, והם באמת עושים את ה... כאילו נלחמים ויש להם את היעד המשותף הזה. אז כאילו יכול להיות שהם תקופות שונות, יכול להיות שזה, אבל בגדול התחושה הזאת שכאילו השטיפת מוח בלתי נגמרת שהייתה בספרטה של כאילו העיר, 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 הם בסופו של דבר לא מרדו בצורת הגידול הזה. כלומר, יכול להיות שהם לא רצו לצאת מאוד מאוד רחוק ולכבוש עוד מקומות, אבל היה להם את הכוח הצבאי כדי להפיל את המלך אם הם היו רוצים, והם לא רוצים את זה. כן, ברור ממה שאתם אומרים ומספרים שהם באמת עשו מספרים על הדיבייט המודרני, שהדגש הוא יותר בתוכן מאשר בצורה, בניגוד נגיד לטכניקות של הרטוריקה העתיקה. ודריה, סיפרתי גם כן שבהתכוננות שלכם לקראת הדיבייט היום, בכוונה לא דיברתם אחד עם השני, כי כל אחד צריך להגיד את הדברים באופן עצמאי. הייתי שמחה לשמוע, ואני חושבת שזה מעניין גם, קצת יותר על הכללים של הדיבייט המודרני, כי נשמע שבאמת יש כאן כללים נתונים וברורים ובינלאומיים, כנראה, שקשורים לספורט הזה, שהוא בעצם סוג של ספורט, של דיבייט. נניח שאתם מקבלים באמת נושא נתון, איך עובדים עליו ומה הכללים שקשורים לדיבייט המודרני? אני חושבת שזה יכול מאוד להבליט את הדברים ביחס למה שאנחנו למדנו על תורת הרטוריקה העתיקה. אני חושבת שדיבייט הוא כן לחלוטין נובע מהצורה שבה, מהלוגיקה של, של הפילוסופים היוונים, כאילו זה מגיע משם. נכון שבאיזון בין רטוריקה לבין לוגיקה, העולם הדיבייטורי החליט ללכת יותר לכיוון של לוגיקה, יותר לכיוון של להסביר את ה... ממש כאילו בצורה שבה למדו לוגיקה, כאילו, זה לדעתי כבר מיוון העתיקה, נכון? כללי הלוגיקה הבסיסיים, אז הדגש הוא על זה שאני לא אשכנע אתכם כי אני יכולה לנאום טוב, אלא כי מה שאני אומרת הוא חכם, מה שאני אומרת הוא מוסבר, ומה שאני אומרת הוא לא רק נוגע לאינטואיציות שלכם, אלא גם כאילו יש לי איזשהו, אנחנו קוראים לזה שרשור לוגי, אוקיי? הסבר שנובע, שכאילו טענה ועוד טענה ועוד טענה ועוד טענה, שהם בסך הכל בונים טיעון גדול. אז את רוצה שנסביר איך ממש כאילו איך דיבייט עובד, כאילו... אז בעצם בדיבייט, בדרך כלל אנחנו לא מקבלים את הנושא מראש, כלומר יש לנו בדרך כלל רבע שעה להתכונן לנושא, ואין לנו זמן לעשות מחקר כלשהו וכאילו ללמוד יותר על הנושא. בניגוד להיום. בניגוד להיום, כן. היום התכוננו קצת, אבל היו לנו כמה ימים, בדרך כלל זה לא שעה. נכון. זה מה שהיה מתכונן לנושא, ואת אומרת שלוגיקה זה מה שמשותר בדיבייט. חייב, אם יש לך רבע שעה, אתה לא יכול להשתמש במלא נתונים בידע. אז זה מה שאני אומר, רבע שעה, אתה אומר, זה לתוכן. הפוך, לוגיקה, לא תקפה פה, שום דבר הגיוני לאחור. רק איך אני מופיע. רק רטוריקה, כן. את בעצם אומרת שדיבייט זה נכון או נכון, אני אגיד ביטחון. לא. קודם כל... אתה תגיד לי למה, שורה של צעירים חיים ככה. אבל אם את מקבלת את הנושא רבע שעה לפני. ואין לך ידע. ואין לך ידע קודם? קודם
קודם כל, לדיבייט צריך לצבור ידע כללי. כלומר, גם אם לא ידעתי את כל הפרטים של החיים בספרטה וזה, ברור שאני ידעתי מה זה ספרטה ומה זה אתונה. בערך ידעתי שפחות או יותר, כלומר, ברגע שקיבלתי את הנושא, לדיבייט הוא בגדול יש ידע כללי יחסית רחב, כי מתאמנים המון המון על צבירת ידע כללי, כי אין ברירה, אנחנו עושים שני דיבייטים כל שבוע, כל פעם זה הנושא אחר, זה יכול להיות כלכלה, זה יכול להיות פמיניזם, זה יכול להיות יחסים בינלאומיים, זה יכול להיות חינוך, מדע בדיוני, כלומר אנחנו חייבים לעשות שיהיה לנו איזשהו אוצר של ידע בסיסי כלשהו. וכן, גם עם ידע בסיסי יחסית, כשאני יודעת למשל שבספרטה היה איזשהו, גם אם אני לא יודעת את הפרטים של איך היו זכויות נשים, אני יודעת שבספרטה הם ממש ממש סבלו וחיו בשביל המדינה, ובאתונה היה להם איזושהי דמוקרטיה מוגבלת, זה מספיק בשבילי, בשביל לטעון טיעונים שהם יחסית אינטליגנטיים, שאני באה ואומרת מה זה עושה לנו כשיש שוויון או כשיש חוסר שוויון, או כלומר שאלות תיאורטיות יותר, שנסמכות כמובן על איזשהו ידע. אני יכול להפריע גם, פרשו אותי מדעתי. אני מתאפק, זה מותר לי כי הוא מעצה, אני לא, אני תמיד, אני אסור לי להגיד מה ש... לא קשור. לא יכול להצטער את הכללי שלך. אבל אני באמת מבקש, מתנצל מראש. שעוד אגיד שוויון. או שאני יכול לדבר, אם זה לא מתאים, אני לא אדבר. בסדר גמור, זה ההחלטה שלכם. כי אם אני אדבר, אלה דברים חמורים, ואני מעדיף לשקוף. מצד שני, אני חייב להגיד שיש לי מה לומר, ושלא ייווצר התחושה שכביכול, לפחות אני, מוכן להסכים לדבר הזה שיש לי מספיק ידע בסיסי ומה שנקרא לשרשר כמה טענות שיהיו אינטליגנטיות. יש אינטליגנציה ויש אמת, יש מטריה, יש מושג בלטינית שנקרא סומה ארס קלה לארטר. שיא האומנות זה להסתיר את האומנות. זאת אומרת, מאוד קשה לי עם הדבר הזה בלשון המעטה. אז אני אעצור כאן, אבל אם תרצו לשמוע בשמחה, אם לא זה בסדר גמור, אפשר להמשיך את הטיעון. זה בסדר. לא פירטתי, אבל שתבין לי, יש מטריה לדבר. ואם הדיבייט הוא מחוץ לאקדמיה, אז זה סבבה, זה שעשוע, זה מעין תחושה לקהל שהוא אינטליגנט, שיש כאן איזשהו שרשור, יש הבדל בין טיעון תקף לבין טיעון אמיתי, לדברים שהם בסיסיים. אז אם גם הדיבייטורים לא מתיימרים לדעת בידיעה שהם ממש, אבל להציג טיעונים אינטליגנטיים, אז עם כל הצער שבדבר, אפלטון בגורגיאס היה קורא לזה קולקיאה, שזה חנופה, או בלשון יותר מודרנית של נתנות. חד וחלק, עכשיו, האם זה מהנה את האנשים? בוודאי. עדיף לשמוע טיעונים משורשרים, מאשר לראות היאבקות בין בני אדם לחיות טרף בזירה. זה נכון, אבל... אבל יוסי, יוסי, אתה סותר את עצמך. תמיד. כי בהתחלה אתה אמרת שצריך להיות צחוק כל הזמן, כי זה דיבייט לא רק את זה. בדיוק, אז זה מה שאמרתי. אם כבר, אז כבר. שיהיה בעצם הצגה טובה, הכל טוב. אבל פה למעשה... אבל לא זה ולא זה. בדיוק, זאת אומרת, יש כאן איזה יומרה להציג משהו שזה לא זירה בקרב, אלא באמת לשכנע אנשים. אבל יש לשכנע מתוך שהדברים אמיתיים. ואז את אומרת לי, או מישהי פה אמרה לי, מה שכחתי מי, שלא, לא, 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 הבסיס כאן זה הלוגיקה ולא הרטוריקה. אז לאחיין גבי, אני אומר, אם כבר רטוריקה, על הכיף כיף רק. זה רטוריקה, עד הסוף. היו מאוד נעימים מדברים כאלה, אבל הם ידעו מראש. זה נחמד, הנה הוא הביס את זה, הוא תקע לו איזה טיעון, הפך את הקערה על פי התרז, יופי, הוא עשה את זה. כי כאילו עצמו מתפאר לפעמים, כן? איכשהו לרשונן את הקהל. בסדר, זה מצוין. אבל איפה אנחנו נמצאים? מה הזירה האמיתית? עכשיו, היום רק אני כביכול פחות רטוריקה, יותר טיעונים. הם טיעונים תקפים, הם משורשרים. עכשיו, הייתה פעם שאלה גדולה, מה הרטור יודע? מה המטריה שלו?
ואז התלבטו וזה וזה וזה. לאריסטו יש פתרון מאוד יפה, הוא אומר, תא פוליטיקה, מה זה תא פוליטיקה? עניינים, ענייני חברה פחות או יותר. קוונטיליאנוס אחריו ניסח את זה בצורה הרבה יותר בהירה. מה הוא אמר? הנואם איננו בור בשום תחום. זאת אומרת, הוא לקח את הניסוח על דרך השלילה, וזה בעצם מה שאת אומרת. אבל קוונטיליאנוס היה נואם, הוא לא טען שהוא אומר, חושף את האמת. ובסוף היה המורה לרטוריקה הראשון בתרבות המערב, קיבל משרה מהקיסר בתור מורה לרטוריקה, אבל הוא לימד רטוריקה. אז לכן אני שואל, האם אתם עוסקים ברטוריקה, או עוסקים בסו קולד תחום של ידיעה. עכשיו להגיד, יש לי ידע כללי, מיומנות, זה ודאי שיש לכם, בזה אין לכם מתחרים, וזה באמת כל הכבוד. אבל יש מה שנקרא מיומנות ויש אומנות. יש מה שאומרים את התקרה אמפיריה, ויש אפיסטמיה, יש ניסיון. עכשיו, להרבה בין השניים, זה לדעתי, זה, עוד פעם, אולי אני שמרן, אני אולד פשן, אני כבר זקן, אני שערות, אני לא יודע, אבל להגיד, אני עושה כאן בידיעה, כי אינני בור בשום דבר, ואת יש לי פחות או יותר כמה ידיעה פה, ידיעה שם, מספיק לי רבע שעה להכין את הדיבט, ואת יכולה לייצר טיעונים אינטליגנטיים, אין לי ספק בדבר. אבל מה התכלית? התכלית היא ידיעה או לנצח? אם זה לנצח, עד רבה. קחו הומות, הכל נהדר, זה בסדר גמור. אם זו ידיעה, צריכים להעביר קו גבול. אז הצגת כאן. או שעושים את מה שיודעים לפי מה שיודעים, או שעושים את זה בצורה רטורית ונעימה לשנייה. מה שהמשחק דיבייט עושה, זה מציע דרך שלישית, והיא לוגיקה. היא אחרת, נכון, היא מבוססת על יחסית מעט ידע, כי אין מה לעשות, אנחנו לא יכולים לדעת הכל על הכל, ודיבייטים באמת יכולים להיות על הכל מהכל. ועם המעט מידע שיש לנו, אנחנו מנסים לחשוב בצורה שהיא הגיונית. האם אנחנו תמיד צודקים וקולעים למציאות הנכונה והאמיתית והמדויקת? לא. האם אנחנו מציגים טיעונים שהגיוני שמייצגים את המצב? כן. וזה מה שאנחנו מבינים לעשות, זו המיומנות שלומדים בדיבייט, ככה גם מנצחים בתחרויות ובסיבובי דיבייט. כלומר, זו הדרך שבה המשחק הזה עובד. המטרה של דיבייט. לנצח במשחק. א', ליהנות, כי מאוד מאוד כיף לנו. ליהנות. מאוד. אני חושבת שאני מדברת כאן בשם כולנו, שאנחנו נהנים להתווכח אחד עם השני על דברים חשובים יותר וחשובים פחות, עקרוניים יותר ועקרוניים פחות. ובדרך כלל הקהל הוא דיבייטורים, ולכן גם יכולים להבין את מה שאנחנו עושים ולהעריך את מה שאנחנו עושים בצורה שהיא לוגית ולא בהכרח מבוססת על ידע או מבוססת על רטוריקה, וגם לנצח. אנחנו יוצאים לתחרויות במטרה לנצח, במטרה לקבל את המקום הראשון, במטרה לקבל את המקום הראשון. לא, פאנל של שופטים. שיושבים וכותבים את כל מה שאנחנו אומרים, רק בודקים מי ענה לכל הטיעונים ומי הוכיח בצורה הכי נכונה ולוגית. זה אירוע שיטתי. כן. קובעים לכם מראש באיזה צד אתם צריכים לתפוס? כן. זאת אומרת, זה לא נותן לבחירת חיים. אז זה חלק באמת ממה שהתחלתם להזכיר על הטכניקה של המשחק, והכלית. כן, אז אם נחזור לטכניקה של המשחק, באמת כמו שאמרנו, זה מבוסס על הלוגיקה שלנו, על הידע המסוים שיש לנו והיכולת לפתח משם קווים נוספים, הבנה של איך סביר שדברים יראו. לא אומרים לנו על איזה, לאיזה צד אנחנו נצטרך לטעון. כלומר, אנחנו לא בוחרים לאיזה צד נצטרך לטעון, אז מקבלים נושא ומקבלים עמדה, ופשוט צריך לרוץ עם זה. זה אומר שגם אם אנחנו לא מסכימים, זה אומר שגם אם אנחנו לא אוהבים את העמדה הזו, אז מה לעשות, זה מה שצריך לעשות. אני כן רוצה להוסיף משהו. אוקיי. אני חושבת שהאשליה של האנשים יש ידע מוחלט, כלומר, שיכול להיות דבר כזה, למשל, ארכיאולוגיה זה, כולם יודעים שזה מדע שהוא יחסית, כלומר, אנחנו מוצאים את מה ששרד. אנחנו יודעים את מה רק את מה שאנחנו יודעים, ואת השאר אנחנו עושים מאיזשהו היסק, מאיזשהו ניסיון להסביר על ידי איזשהו, יש לנו איזשהו בסיס שאנחנו יודעים אותו, כתבים ששרדו, דברים כאלה,
והשאר זה כזה טוב, לא יודעת, יש כתב שאמר שילדים חלשים בספרטה נזרקו מאיזשהו הר, הלכו ובדקו בהר הזה ולא מצאו שם שלדים של ילדים. כאילו, ננסה להסיק, לא יודעים אם זה קרה או לא, יכול להיות שכן, יכול להיות שזה רק תרבותי, כל הדברים האלה. עכשיו, דיבייט, לדעתי, זה ספורט מדהים, ומה שהוא עושה לספורט זה כאילו אומנות מדהימה, ומה שדיבייט עושה, כן הוא מכריח אנשים ללכת ללמוד כמה שיותר ידע כללי, כלומר הידיעות שלי בהמון, כאילו מגוון מאוד מאוד רחב של נושאים, שזה כלכלה ויחסים בינלאומיים וכאילו פילוסופיה וזה, הוא יחסית רחב, ואני יודעת את מה זה תועלתנות ומה זה דאונטולוגיה ומה זה זה, ואני יודעת להסביר את הקשר בין סין ורוסיה וארצות הברית ואיך אפריקה משפיעה על, על, על היחסים הבינלאומיים, אני יודעת להסביר לא יודעת, רעיונות של תפקיד המדינה, מדע המדינה. כלומר, יש לי איזשהו כן בסיס, זה לא איזשהו רק ידע בסיסי. ברור שאני לא, שאנשים בדיבייט לא יכולים לדעת הכל, אבל הם צוברים המון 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 ידע ויכולת כאילו להסיק דברים, דבר מתוך דבר. אם אני לא יודעת שום דבר על דרום אפריקה, אבל זורקים לי דיבייט שבו אני צריכה להגן על חלוקה מחדש של האדמות בדרום אפריקה, אני לא צריכה לדעת את כל הפרטים הקטנים כדי לדעת שהיה שם אפרטהייד וכדי לדעת שרוב הרכוש נמצא בידי הלבנים כי מסיבות היסטוריות ומה חלוקה מחדש תעשה לכלכלה ואיך שחיתות עובדת. כלומר, אני לא צריכה לדעת את כל הפרטים הקטנים כדי כן להצליח לעשות טיעונים שהם כן, הם לא רק לוגיקה לא נכונה ושמבוססת על, על חוסר ידע. ברור שדיבייטורים יודעים דברים, ולדיבייטורים, כלומר, תפגשו דיבייטורים כאילו שכבר כמה שנים בדיבייט, יש להם ידע כללי עצום, כי חייבים לצבור איזשהו ידע כללי עצום בסיסי כדי להצליח בדיבייט. ולכן התפיסה של דיבייט כרק כאילו משחק כזה בטיעונים בלי באמת שום קשר למציאות היא לדעתי תפיסה לא נכונה של דיבייט. ברור שאם אני עכשיו אעשה דיבייט בכלכלה מול פרופסור לכלכלה הוא יפסח את הצורה כי אני לא פרופסור בכלכלה, אבל מה שלתפוס דיבייט כדבר שיכול להיות רק בין מומחים בתחומם אומר שדיבייט נשאר בין פרופסורים לכלכלה. דיבייט לכלכלה נשאר בין פרופסורים לכלכלה, ודיבייט למדעי המדינה נשאר בין מומחים במדעי המדינה, וזה לא נותן לנו כאנשים שאין לנו את הידע הכללי, כאילו את לא ידע כללי, את הידע המדעי המאוד מאוד עמוק הזה, לא נותן לנו דריסת רגל שם, לדעתי זה לא נכון. לדעתי כולם צריכים לשאוף למצב שיש להם ידע כללי נרחב מספיק, כדי להצליח לשמוע את מה שאומרים מומחים בכלכלה ובזה, ולהגיד, וואלה, זה נשמע לי הגיוני, זה נשמע לי לא הגיוני, מה המפס של לפיד כנראה יעשה את זה ואת זה, וזה אתם רוצים שזה יהיה על השוק. כלכלן אחד אומר ככה, כלכלן אומר אחד אומר ככה, בואו ננסה באמת להבין מה שהם אומרים, ומה המשמעות, ומי צודק ומי לא צודק. ולכן, אני באמת חושבת ברור שלכולם יש מה להשתפר בדיבייט. אבל מה שדיבייט עושה, זה מלמד את השילוב הזה של להרחיב ידע כללי ולהעמיק אותו כל הזמן, ודיבייטורים הם הולכים להרצאות בנושאים מסוימים. הייתי רק לאחרונה בהרצאה של אתיקת מלחמה וצפיתי בשני הרצאות על כלכלה עכשיו, וכאילו חייב לדעת מגוון נורא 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 רחב של נושאים כדי להצליח בדיבייט ולהיות באיזשהו רמה בסיסית כאילו בסדר בזה. ולחשוב, ובדיוק, וגם חשיבה לוגית, כי וואלה, יכול להיות שאם יהיה פרופ... וגם יכולת להגיד את זה, תתפלאו כמה זה קשה לדבר על דברים כשאתם לא באמת כאילו יודעים לעומק. ברור שפרופסורים שיודעים את כל כתבי אריסטו, קל לדבר על כתבי אריסטו, אבל כשלא יודעים על, על נושא לעומק, לבוא ולטעון טיעונים בנוגע לזה, זה לא פשוט. וזה משהו שלומדים אותו. אבל האמת נהדרת, כמו שאתם לא יכולים. לא, גם יכול להיות צעד. לא תוסיף צעד מצליחה בחופשי לזה. ברור, גם יכול להיות צעד. אז אין את בכל מקרה. זאת אומרת, זה הגיון, אבל זה לא אמת. גם יכול להיות צעד בסופו של דבר. יכול להיות צעד לנצח את הדיבייט. הטיעונים שלו לא יהיו נכונים, אבל הם יהיו סבירים לוגית, הם יהיו משורשרים, הם יהיו עיתונים לסבירות. אבל התרגול לחקר האמת לא קיים. הוא לא בא... רגע? זה לא יודעים, לא קרה. אבל גם אין זה דיבייט. הדיבייט נסוב סביב נושאים שאין בהם אמת ברורה. אחרת לא היה דיבייט. אם הייתה תשובה אחת נכונה לשאלה ששאלנו כאן, לא היה לנו על מה לדבר. או שאנחנו היינו מנצחים מראש, או שהם היו מנצחים מראש, ולא היה לנו כלומר לקיים את הביקורת. אף פעם היה לנו ברורה. כל הסוגיות של הדיבייט. היה
השאלה היא בכלל מתקיימת. לא, אנחנו לא ננהל דיבייט על מי הוא ראש הממשלה הנוכחי של מדינת ישראל, נכון? כי אין כאן שאלה. אין כאן בכלל מה להתווכח. אנחנו כן יכולים לנהל דיבייט על מה עשוי לקרות אם בבחירות תהיה תוצאה כלשהי, בבחירות הקרובות, כן? נניח. ואז אין תשובה אמיתית אחת. ונכון, זה מבוסס על הבנה, זה מבוסס על ידע וקשר כלשהו לפוליטיקה הישראלית והחברה הישראלית ויכולת לצפות פחות או יותר מה יקרה. אבל זה מבוסס על היכולת לצפות. והיכולת לצפות היא תמיד תהיה סובייקטיבית, והיא תמיד תהיה נתונה לוויכוח על ידי שני הצדדים. בסופו של דבר, המציאות תלך בכיוון אחד. זאת אומרת, האמת היא קיימת, כיוון שעתיד כרגע אנחנו לא יודעים. אבל היא קיימת, ואתם לא מנסים להגיע אליה, אתם מנסים... אני כן רוצה להגיד משהו. בדיבייט נכון, אבל הכישורים שאני לומדת בדיבייט, כשהגיע למחקר, כלומר, בדיבייט עצמו ברור, יש רבע שעה להתכונן, אין לי דרך לדעת את האמת. אין לי דרך לחקור ולקרוא מלא מאמרים ולהבין מה הסטטיסטיקות וכו'. אבל היכולות הלוגיות שלומדים בדיבייט של איך דברים גורמים לדברים, ובקלש למשל, כאילו שזה כאילו תגובת נגד, אם אנחנו עושים שינוי אז יהיה תגובת נגד, כל מיני רעיונות שכאילו שלומדים אותם בדיבייט, כשאני עכשיו מנסה להגיע למחקר או לפוליטיקה ולנסות להעביר חוקים, אני כן יכולה לקרוא את המאמרים ולדעת את האמת לזה, אבל יש לי כלים שאני רכשתי בדיבייט שעוזרים לי כאילו כן להגיע ל... בדיוק. יש פה שאלה. שאלה שלי הייתה... אני מנסח את זה מחדש. נגיד בתחומים אקדמיים שונים אני לא יכול להביא, כמו שאמר פרופסור לכלכלה, להתמודד מולך. אבל אם נגיד נותנים לי נושא שהוא קצת יותר כללי, שכן אפשר לדבר עליו, למשל, איפה עדיף, ככה נעשה את זה נכון, איפה עדיף לגדול? בקיבוץ או במושב? בכולכם מהעיר, בדוגמה. עכשיו, אם אני נכנס בתור מושב מקרן דומני, כבר יש במדון את הבית עצמו של מושב מקים, אני אגסה לכם בצורה אחרת. כנראה שתפסיד. אני לא... מניסיון. אחת העבודות, אני עובד בעבודה שאחד המרכיבים הזה לבסס טיעונים. לא, לא, לא. הסיבה שאמרתי שכנראה שתפסיד זה כי מניסיון שלי, כשאנחנו מדבטים דבר שלנו, כאילו יש הנחות יסוד מאוד ברורות, אנחנו קשה לנו להסביר את הנחות היסוד הברורות האלה. ולכן, אם אתה כמושבניק תרצה להסביר לי למה טוב לחיות במושב, אני כנראה אצליח לעשות ניתוח אובייקטיבי הרבה יותר טוב ממך, של למה לחיות בקיבוץ יותר טוב, כי אתה תיתקע באיזה שהם, כאילו, משהו שאתה יודע וכל חברי המושבניקים שלך יודעים וכו', וזה חלק ממה שהדיבייט עושה, הוא מכריח אותך להצליח כאילו לתאר דברים גם שהם כאילו מובנים מאליו ולצאת מתוך דווקא נקודת מבט שלך כמושבניק. ולגוף השאלה שלך, התשובה היא כן, יש דברים שיש לחלקנו בהם ידע מובנה. שניים מאיתנו משפטנים, קל לנו יותר לנצח בדיבייט המשפטים. שלושה מאיתנו דתיים או דתל"שים, קל לנו יותר לנצח בדיבייט על החברה הדתית. אז כן, יש דברים שבאופן מובנה יש לנו, סליחה, יש לנו יתרון בהם, אבל באותה מידה יש גם דברים שלהפך, שאין לנו יתרון מובנה בהם, ולקבוצות שנגדנו יש יתרון מובנה בהם. ולכן זה מתאזן בסופו של דבר, ואם יש לך יותר ידע כללי, אז נפלא, יהיה לך יותר קל לנצח. אבל לציין גם שזאת לא מגמה, כלומר אנחנו לא רוצים לנצח בדיבייט כי מישהו טעה בעובדות, כי יש לנו איזשהו נתון שהם לא הכירו. כלומר דיבייט הוא דיבייט לדוגמה, כמו שהיה פה עכשיו, ששני הצדדים מסכימים שיש אי שוויון, באחד המקומות קיים גם מעמד גבוה יותר, בשני הוא לא קיים, ועכשיו הוויכוח הלוגי מסתובב סביב השאלה, האם עדיף לחיות עם תקווה, או שהדבר הזה גורם לסבל. והוויכוח הזה שבו הנתונים הם נתונים מוסכמים, כן צריך נתונים כדי שתהיה לוגיקה, אבל המגמה היא להגיע ללוגיקה ולא לנתונים, מי יצליח בצורה יותר משכנעת לטעון שהדבר הזה הוא במקרה שלנו עדיף או שהוא סביר יותר או כל דבר אחר, אבל בסוף כן להסתובב סביב הלוגיקה ולא הנתונים. אני רוצה לשאול שאלה עוד פעם, הטכניקה אם אפשר? הרי הושעה שיש לך להתכונן, אני לא אכנס דווקא לדרום אפריקה, האם פרט קטן כמו אפרטהייד, זה יפה שאתה אומרת על הדרום אפריקה, פרט קטן כמו אפרטהייד, כי הייתה אגרלי שמה. לא, לגמרי, אני ממש באה, כי אני יודעת שאתה... אני מתנצל בפייחד, אבל אני חזרה. לא, יש הבדל בין רפורמה אגרלי שמה לרפורמה אגרלי שנעשתה בספרטה או בווייטנאם. זה עובד, יש כאלה. כמו זה נעשו וכמובן. הטיעונים אבל צריכים להיות מבוססים ברבע שעה,
שיש כאן, על דברים נכונים, זאת השאלה שלי. אני הבנתי שזה משחק וזו טכניקה. אתם מתעסקים בטכניקה, אגב, טכניקה מדהימה, אני חושב שילדים צריכים ללמוד את זה, כי אז אתה יכול להתמודד באמת עם עובדות שאתה מקבל. אתה אומר לי שזה לא, אין לי שום בעיה ברבע שעה הזו להסתמך, הנתון שהוא לא נכון לחלוטין. לא, רגע, תן לי לא מקיף, סליחה, אני לא יודע אם יקרה. לא אמרתי לא מקיף, אמרתי לא נכון. אז בוא נדייק את הנקודה. לא נכונה. בוא נדייק את הנקודה. אני רוצה לבנות נאום שלם שמבוסס על עובדות נכונות. זו השאיפה שלי, אני לא רוצה, אין לי שום אינטרס לנהל דייט שכולו מסופר סביב איזשהו סיפור שאני אמצאת. אין עניין בזה. יותר מזה שאין לי עניין בזה, אם אני אמציא סיפור ואני אבסס עליו את הדייט, תקום הקבוצה שלי ותגיד, דריה פשוט טועה, ותסביר לשופטים מהן העובדות הנכונות שהדבייט הזה מוסס עליהן, והקבוצה השנייה תבנה את כל הנאומים שלה על זה, והיא גם כנראה תנצח אותי בחדר הזה, כי היא צודקת והיא יודעת יותר, והיא תוכל לעשות את זה נכון. התשובה היא שלא. גם מבחינת המשחק, אין לי אינטרס לבנות נאום שלם על עובדות שגויות, וגם מבחינת, כאילו, הכיף שלי והעניין שלי בתוך הדבר הזה, אין לי שום עניין לבנות נאום שלם על שטויות. ממש לא. אנחנו שואפים לדעת את הדברים הבסיסיים שצריך לדעת כדי לקיים את הדיבייט בצורה שהיא נכונה ומדויקת ככל האפשר. האם זה תמיד אפשרי לחלוטין? לא. ויכול להיות שאני חושבת שאני יודעת משהו ומסתבר שהידע שלי היה שגוי, או יכול להיות שאני לא יודעת מספיק כדי לבסס איזושהי תפיסה כללית לגבי הנושא הזה. יכול להיות. אבל השאיפה שלי להיות במצב שבו אני כן יודעת מספיק ויודעת את הדברים הנכונים כדי לעשות את זה בצורה שהיא הכי טובה. זה מרתקת, כל שבוע מתאמין את זה פעמיים בשבוע. זה פשוט דרון איטיש, לטובה. יש פה עוד שאלה, נגיד. זה מיקום טוב. כן, פעם בשבוע. שאלה באמת לגבי מלון, תתאים. למה שאני מכיר מבלי רדור כאלה, ואני אין הסיפה שגם זה עוד מהתקופה העתיקה שנקדו את זה. אני יודע שהיה פעם שיטה שהייתו בקורסים של קורס שניסיתי שהיה ש... נותנים לך לעשות נאום על איזשהו נושא, ואז פתאום מפתיעים אותך, ואחרי ששכנעת את הנושא מסוים, אומרים לך פשוט עכשיו תגיד את כל הדעה ההופכית. נראה לי, אני חושב סיפה שעשו את זה בעבר. האם יש במועדון שלכם גם איזשהו שיטה כזאת שלתת לכם לתת דיבייט בנושא מסוים, ואז להחליט, טוב, עכשיו תגיד את האיך לתת באותו רב השכונות? בחצי החדר זה קורה לפעמים. לא, אני חושב ש... בחצי החדר זה קורה לפעמים. נכון, בחצי החדר זה קורה. אבל אני, כשאני בא ומתמודד בהתחלה, אני עושה את הפרפ וחושב לאן אני יכול לפתח את זה, אחת מהטכניקות ואחת מהשאלות הראשונות שאני שואל את עצמי, זה מה הקבוצה שנגד תגיד, ואני מתחיל לחשוב כמוהם. זה גם גורם לי לכתוב טיעונים שיהיו טיעוני נגד, יבואו בהתנגשות ישירה אליהם, וזה גם חוסם לי הרבה חורים. זאת אומרת, בסופו של דבר, התוצאה תהיה, כאילו, הבחינה היא בחינה של הקבוצה שלי מול הקבוצה אחרת. אם כבר בהכנה אני אדע מה הם הולכים לומר ואני אנתח בדיוק מה הם הולכים לומר ואציב נגדם חזית חזקה, אז עשיתי עבודה טובה. זאת אומרת, פרקטית בדיבייט זה פחות קורה, אבל בהכנה זה קורה כל פעם מחדש. ויובל הזכיר חצי חדר, אז היו קצת שאלות על כללי הדיבייט. מה שאנחנו עשינו כאן עכשיו זה רק חצי דיבייט אמיתי. א', אנחנו דיברנו במשך 5 דקות ולא במשך 7 דקות, שזה מה שקורה בדרך כלל, וב', בדרך כלל ישבו מאחורי מנחם עוד קבוצה שגם היא צד ממשלה, כלומר עוד קבוצה שגם היא תומכת בנושא, ומאחורי יעל ויובל תשב עוד קבוצה שגם היא מתנגדת לנושא, ואז יוצא שיש 4 קבוצות שלא עובדות ביחד. כלומר, אנחנו טוענים לאותו צד, אבל אנחנו לא מכינים את הנאומים שלנו ביחד, אנחנו לא מתכוננים לדיבייט ביחד, אנחנו גם מתחרים אחד בשני. 4 קבוצות שכולן... לא, הם לא בתוך שני. זה בממשלה הראשונה, בין שני הראשונים לשני השניים. מתחרה גם כנגד, גם כנגד לאחורה. נכון. מתחרה, כולם מתחרים בשביל. וזה מה שמכניס עוד גיוון מעניין למשחק, כי אני לא צריכה רק להסביר למה אני צודקת והם טועים, אני גם צריכה להסביר למה אני יותר צודקת מהם, או למה הדברים שאני אומרת חשובים יותר ממה שהם. כן. הטענה שיש רטוריקה, יש פילוסופיה ויש לוגיקה. זה בעצם הצידוק למשחק הזה. עד לפה אני צודק? לא הבנתי את השאלה. לא, כשאמרתי מה שאמרתי, הייתה חשובה, שאמרה ככה, אוקיי, דיבייט זה לא רטוריקה, זה לא פילוסופיה, זה לוגיקה. זה מה שאמרתי. לא, אבל אני
אני מופך לזה באופן מוקלט, משום שלא נקרא זה כלי. כלי לא עומד עולם בזכות עצמו. להגיד, אומנות הכלי זה תרתי דה סתרי, איך להגיד דבר כזה? ולמעשה, המסקנה שלי, הרגע, מדובר ברטוריקה פשוטה רגילה. אלא שמתוך כל האמצעים הרטוריים, בחרתם להתמקד בלוגיקה. ומציתם את הרטוריקה בלוגיקה, שזה אפשרי. הרשת הוא אחד הניסיונות הבולטים לעשות דבר כזה, ולא הצליח. רטוריקה צריכה עוד אמצעים חוץ מאשר לוגיקה. אם אתם רוצים פירוט, האתוס, הלוגוס, הפתוס וכדומה, אז אתם התמקדתם בלוגוס. אבל דעו לכם שלמצות את הרטוריקה בלוגוס, ואז להציג את זה כמשהו מקביל לרטוריקה, על זה נאמר, זו ההצגה הכי טובה בעיר. אבל כהצגה זה בסדר גמור. אבל זה לא הכיוון שלהם. מה זה? זה לא מה שאתה... אנחנו לא מתיימרים להיות הרטוריקנים הטובים בעולם. לא, ברור. ברור שלא. זה מה שאני מעניק לכם, את התואר הזה. אתם לא רוצים אותו, זה ברור. לא, אז זה הוויכוח. אני אומר, את הצגת, אמרת, אוקיי, הצגת פה שתי קיצוניות, אנחנו באמצע לוגיקה. זה מה שאני הבנתי. מה אתם? התשובה היא שאנחנו לא בעצם, אנחנו לא בין ידע לבין... לא, ברור, אבל אמרת, אנחנו עוסקים רק בלוגיקה, בהיגיון. ואני כן, זה הבנתי, לכן בזה... זה ניסיון של טקטיקה, יופי. יפה מאוד, אז להגיד אומנות הטכניקה, זה כמו להגיד הרווק הנשוי. לא, זה בדיוק כך. אין דבר כזה אומנות הטכניקה. למה, אבל הם מאמנים את זה, מאמנים את השריר הזה של הלוגיקה, למה? סליחה, זה ההבדל בין אומנות למיומנות. אז מיומנות? אוקיי? אז מדובר פה בלהטוטנות. מיומנות? אגב שהיא מאוד יפה, מרשימה. להטוטנות זה נשמע כאילו... נשמע לא טוב, מיומנות? אני לא מספק הערכות שליליות או חיוביות. אני רק רוצה לומר, אז אם ככה אני מתנצל מראש. אני רק אומר... להציג את זה כאומנות הטכניקה, זה לא עבד מעולם, זה לא עובד, ואם זה יעבוד, אז העולם השתנה. אבל אומנות המיומנות, אין דבר כזה בעולם. יש הבדל בסיסי בין אומנות לבין מיומנות. אבל יש שם עריכת דין, יש לי גם להגיד על עריכת דין, זה בסדר גמור, זה דיון אחר. אבל קודם כל בוא נעצור כאן, הלוגיקה איננה יכולה לעמוד בזכות עצמה. אפילו אריסטו קרא לזה אורגנון, זה כלי, זה כלי. אין אומנות הכלי. אבל יש טיפוח של מיומנות, וזה מה, משתמשים במונות... אבל טיפוח של מיומנות... אבל איילה, טיפוח של מיומנות, תמיד צריך למסגרת העל של באיזה אומנות. אם אני נגר, אז האומנות שלי נגרות. עכשיו, אני יכול להיות מיומן ולהשתמש במסור. אבל להשתמש במסור זה עצמו לא אומנות. אוקיי? הם לא קוראים לזה אומנות. היא הולכת להיות משפטנית, היא משתמשת במיומנות אחת, להיות משפטנית יותר טובה, מה רע בזה? זה נהדר. זה מה שהיא עושה, היא לא אמרה עכשיו שהיא הולכת לעסוק בזה. לא, עם זה אין לי בעיה. היא הולכת להיות חוקרת פה פסיכולוגית, היא אומרת טוב, אני משתמשת במיומנות כלשהי כדי להיות פסיכולוגית יותר טובה. אם קרה לי כזה, אם אני נמצאתי את יוסי במשהו זה. אם אתם מחדדים את יכולת הריפוח. אני מעדיפה עולם שבו כשראש ממשלה רוצה לצאת למלחמה, הוא מסביר לי למה הוא רוצה לצאת למלחמה ולא משתמש ברטוריקה, למשל של הפחדה, אוקיי? שיבואו ויתנו לי לוגיקה, שיסבירו לי, ברור שבשיתוף מידע, אבל שיסבירו לי למה, מה המצב הגיאופוליטי ונננה, ולא שיפחידו אותי וישתמשו, רטוריקה זה כלי מעולה כדי לסחוף המונים, אבל רק רגע, אבל דיבייט, הדגש שלו זה להגיד, רטוריקה זה כלי שהוא דווקא, כאילו, הוא טוב רק אם הוא קומפלמנט את הלוגוס, הלוגוס, האתוס והפאתוס. ברור שהפאתוס הוא חשוב, ברור להיות מרשימים כשמדברים זה חשוב, אבל זה second best ללוגוס, ששם אנחנו רוצים כאילו שזה יהיה הדגש בדיבייט. אבל הלוגוס זה המכשיר הכי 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 משוכלל לרמות את הבן אדם. אולי. בוודאי. אולי. אם אדם בא עם פאתוס, אז הקהל
שיש פה זה משהו לא בסדר, אתה בא בהצטעה של רובוס. איך אמר פעם סופיסט בידו לתלמיד שלו, אתה מסכים איתי שכל מה שלא איבדת יש לך? הוא אומר לו כן, איבדת קרניים? לא, מסכנה שלך קרניים. כלומר, אתה עושה עם זה, זה לא כך פותח. כן. אבל זה, ואז נשמע מאוד הגיוני, אז הוא שכנע אותך. לא השתמש בפאתוס, לא השתמש באתוס, לא הייתה צרופה. אמרתי, זה קהילה לארטר סומארס. הסתרת האומנות, כביכול אני בא בשם הלוגיקה, אני יכול בשרשור, כן, שרשור ארוך, לא סתם בשלוש הנחות. אני יכול לקחת שרשר, שרשר לילה. אין שום בעיה, אדם במיומן. כל הדברים האלה נכונים. נכון. זה הכל בסדר, אבל אתה שם לב שמה שאנחנו עשינו כאן בחדר לא מחובר בכלל להסביר לך למה יש לך קרנה, נכון? כלומר, כן? לא, מה שאני לא אמרתי. לא קשור בכלל להסביר לאנשים שיושבים בחדר שיש להם קרנה. אנחנו כן הסברנו דברים שהם סבירים והגיוניים, ובמובן הזה יותר לוגיים מהלוגיקה שאתה הצגת עכשיו. המילה סביר היא מילה חשובה בעיניי. כן. את מעדיף, כולנו מעדיף שכל המעדיף יהיו עם הפרידה, לא היה, עכשיו לא. אם זה משחק, זה מסגר ינחון, כן, אז זה מצוין, אבל... יוסי, הם משתמשים במונחים של משחק, של ספורט, לא, אבל לא ספורט, היא אומרת לא, היא אומרת זה לא ספורט, די היא אומרת זה ספורט, זה נהלה. אם אתה זה עוזר לי גם בהתנהלות האזרחית שלי. זה גם וגם, אוקיי? זה שני דברים. אם זה ספורט, חילדתם את המיומנות, שייפתם את השקים, אז אני יודע, כשאתם שייפתו בזה, לשחוט, אני יודע מה, לשחוט בן אדם, אז היום זה נורא. תשתמשו בזה לשחוט פושע, זה נהדר. אבל זה כלי. אבל לא, אני אומר, אני אזרחית יותר טובה. אני שומעת נאום של ראש ממשלה, אתה לשמוע היגיון, אמר ההיגיון הזה, אבל לא חושבים אותו, סיפור. בדיבייט הייתי אומרת לך, אם היית טוען את הטיעון הזה בדיבייט, הייתי אומרת לך שאתה לא קומפרטיבי, אתה לא עושה לי השוואה שאני רואה כהשוואה, כלומר, אתה אומר, לוגיקה היא נורא בעייתית. ברור שלוגיקה היא בעייתית, לוגיקה יכולה לשכנע אדם שלא מבין טוב בלוגיקה, ברור שכן. אבל מול מה אתה משווה את זה? האם אתה משווה את זה מול רטוריקה, ואז אולי אנחנו כן נסכים שעדיף לוגיקה על פני רטוריקה, או שאתה משווה את זה מול לא בכלל לטעון טיעונים? אני לא יודעת מה ההשוואה. מול לא לטעון בכלל טיעונים? או מול פשוט רק ידע צרוף, כלומר רק מחקר מדעי, כלומר לדעת את העובדות לאשורם בלי לטעון טיעונים? זה התירוץ המפורסם, בחוץ רע יותר. זה לא צרוף. אני אומרת שאני לא מבינה מה ההשוואה שלך. אתה אומר יש בעיות בלוגיקה, ברור שיש בעיות בלוגיקה, אני מקבלת את זה. לא, יש פה אצטלה כביכול, שפה ידעו לרוחה בנהחלה, אז אני אומר לא, אני אומר, אני שפיע יותר ידעו את זה. לא, אני אומרת, זה עדיף מה שאני אקורא את השאלה מצד אחד, לבין לא לטעון כלום מצד שני. זה מה שאמרתי לפני רגע, נכון? לא, שאלתי אותך מה ההשוואה שלך. אני, ההשוואה שלי זה רטוריקה מול לוגיקה, אוקיי? אתה שואל אותי מה יותר חשוב לי בחיים? לא, אני חושב בעצם מהמחמה, לוגיקה היא חלק מהרטוריקה. לא, בסדר, אני אומרת כאילו אמצעים רטוריים, הזאת. בסדר גמור, מקבלת, סליחה, השתמשתי במילים הנכונות. אתה אומר, אני לא מבינה מה ההשוואה שלך. אני, ההשוואה שאני עושה היא בין פאתוס ללוגוס, אוקיי? אני אומרת, לוגוס מבחינתי מעל פאתוס, אוקיי? אני לא מבינה מה ההשוואה שלך. אתה אומר, לוגוס זה סופר בעייתי. נכון. מסכימה איתך. אין לנו פה ויכוח על הנקודת מוצא שאפשר לשכנע בן אדם באמצעים לוגיים לחלוטין במשהו שהוא שטויות. ברור. אבל בעולם שבו אנחנו כן השוואתיים, שזה עולם, לפחות שדיבייט מתיימר, כאילו, לשם דיבייט הולך, כשאני משווה עולם, זה לא משנה כמה אני אדבר על ספרטה, אני חייבת גם לדבר על אתונה. אני חייבת לדבר על מה ההשוואה בינינו. אני לא מבינה מה ההשוואה שלך. ההשוואה שלי היא בין לוגוס ופאתוס. מה ההשוואה שלך? השוואה שלי. כן, אני חושבת שזה יכול להיות על מה שאתה לא יודע, אתה לא מדבר. אוקיי, לוגוס זה חוסר דיבור. לוגוס זה לא לדבר, אבל זה ההשוואה שלך. לא, אבל לא לדבר, לחפש את המומחה. ויש מומחים, עכשיו תגידי לי מי המומחה, האם הוא מצטייר כמומחה, הוא לא מומחה, אנחנו חיים בעולם שהוא לא מושלם. בוודאי, נכון. אבל נגד הכביכול, את מודעת לחסרונות, כמו לי, אבל
אבל את אומרת, אני מעדיפה את זה. אז אני אומר, זה שהאלטרנטיבה גרועה יותר, זה לא הופך האלטרנטיבה הפחות גרועה לאמיתית. את אומרת, אני אהיה אזרחית יותר טובה, כי אני אצליח להבין את הטיעונים של ביבי או של אבי גבאי, לא משנה מה. לא, את לא תביני. כמו שאני באתי למוסך, אמרתי לשני, אני הפעם לא אפול בפח, ואני למדתי כמה מונחים במוסך, באתי ככה עם עגה שמתאימה לעידה שממנה בא מוסך, כאילו אני מכיר את העניינים, התחלתי לדבר איתו, קלטתי על ההתחלה שהוא יודע בדיוק מה אני מבין, מה אני לא מבין, מה אני מתיימר להגיד, וזה הוא יכול לרמוד אותי. למה? כי הוא מומחה ואני לא. עכשיו זה לא יעבור. עכשיו איפה הסכנה? מה שלא עומד לתוך שהדיון הוא מאוד... לא, אני סליחה, אני מצטער. לא, זה בסדר גמור, תמשיכו לדבר בדברים האלה, אבל... אני חושב שיהיה רצה... ניתן לכם את המילה האחרונה בכל זאת. המילה האחרונה שלהם, בוודאי. כן, אבל אני חושבת שזה טוב שזה מעורר את העניין הזה, ויכול להיות שצריכים לחדד את הדברים, אתם מול הטיעונים האלה, ואתם יודעים. כן. אז ממה שהבנתי, מה שמפריע לך, זה שאני, שלא למדתי לימודים קלאסיים, באה לחבורת פרופסורים... חבורה של פרופסורים ללימודים קלאסיים ומנסה לטעון אם עדיף ספרטה או אתונה בלי שאני יודעת את הספציפיקציה של מתי היו מלחמות שם ומי חי איך. רגע, רגע, שאני אסיים שנייה. כי מה שאני מבינה לך זה שכשאתה אומר אם אני באה לטעון בפני מומחה כשאני לא באמת יודעת דברים, עדיף לי לשתוק. יכול להיות, אולי. שעדיף לחברה כולה לשמוע את המומחה ולא את ה... יכול להיות, אולי. אנחנו באנו פה כדי לדבר על רטוריקה, לא על רטוריקה, על אמנות הדיון, אוקיי? נכון, אני מראש אמרתי, אני לא מתיימרת לדעת יותר מכם על יוון העתיקה. אני אומרת, ספרטה, זה בגדול, לפי המחקר שעשיתי, ולפי גם ידע כללי שהיה לי, כי אני יודעת דברים, זה X, Y, Z, מדינת מלחמה, יש איזשהו ערך גדול, נננננה, והם, אתונה, זה פילוסופיה וכו' וכו'. עכשיו, כאילו, יכול להיות שאולי עדיף לא לדבר בפני פרופסורים או משהו שאני לא יודעת עליו לעומק? אולי. אני חושבת שאבל שזה מעשיר וממחכים, גם כשאני באה עם יכולות שהן אחרות שהן ברור, אתה יודע הרבה יותר מידע ממני על התקופה הזאת, אין לי בכלל ספק, אני לא מתאמרת כאילו להיות מומחית בדבר הזה. אבל השאלה של כן, לוגיקה ואיך לטעון טיעונים, ואני חושבת שזה כן מגיע, למרות שנכון, לא היה לנו הומור, אבל זה כן מגיע מהפילוסופים היוונים, הרעיון של כאילו שחשוב לטעון טיעונים גם ולא רק לסחוף כאילו באמצעות כזה, לא יודעת, כאילו את המון העם באמצעים טיפשים כזה, שזה מה שאריסטו עשה בנאום ההגנה, כאילו הוא לא ניסה לתת טיעונים שכזה להיות פופולרי, סליחה, אני גרועה בשמות. אנחנו לא הולכים ללימודים קלאסיים. לא, זה נכון, כי אני ממש גרועה בשמות, אני ידעתי שזה סוכר. מי רוצה להגיד את השורה האחרונה, דריה? בשמחה, אני מקווה שהיה לכם מעניין, לנו בטח היה מעניין ומחכים וחשוב לשמוע מה אנשים חושבים על דיבייט, ואתם כמובן מוזמנים לשאול את המועד עוד שאלות, אנחנו עוד נהיה כאן, לברר על דיבייט, מי מכם שמעוניין להצטרף בשנה הבאה למועדון, אז מוזמנים בשמחה, ואז תלמדו גם את כל הסודות שלנו שניסינו להסביר כאן, וזהו, ותודה רבה לכם. תודה רבה.